יהיה כיף, לא רואים אותי בזה. היי, לא רואים את היד שלי. אז בגדול מי שרוצה לא להקשיב יכול להסתכל על זה. היי, לא רואים את זה. היי, בניתי על זה. שלחת משהו? מה עשינו עם הדבר הזה? זה לא לעניין. אין לו לצאת החוצה ולראות אם זה לא עובד. לא, אתה רגע אנשים שיש להם את הפלאפון המגניב הזה שהופך לשלט של כל דבר? מהבית רואים עכשיו את משהו ביוטיוב? טוב, אז אני רוצה להגיד לכם פה בקידה. יש הסרטונים שלי מעבר בלוח השקוף, מהמלפן המדהים של המחלקה לפיזיקה, אז מה שאני מלמד בגדול זה למה שיש שם. סגור רגע אחורה. איזה יופי. אז אני עושה את זה לפי הסדר. הקדמות, דוגמאות, תעלולים, כאילו ממש לפי הסדר, אני פשוט מלמד מתוך הסלייד האחרון של הסרטון. שניים קטנטנים, אבל זה בגלל. בטח לא רואות עכשיו שעשיתי, סטופ שרינג, וזהו, יאללה, נתחיל. אוקיי. אז היום אנחנו עומדים על טור פוריה, ואנחנו נתחילים באיחור כאן. למדנו בעבר על טור טיילור. נכון? מה היה טור טיילור? טור טיילור היה פיתוח לא סביב אפס, מקלורן היה סביב אפס. לא כל מיני. נכון, נקודה X, אפס כלשהי. עכשיו אפשר להכיל את השאלה. אם אין תראו מספר, אם אנחנו נלמד על טורי פוריה, מה זה טור פוריה? קודם כל בואו נזכיר לכם מה היה טור טיילור. טור טיילור היה פיתוח מקומי באמצעות פולינום. טור טיילור היה פיתוח מקומי באמצעות פולינום
לכל פונקציה שהיא. יכולת לצייר את הפונקציה דיינמה סינוס x באמצעות הפונקציה y שווה x, באמצעות הפונקציה y שווה ל-x. פה זה נראה ככה, וככל שהתרחקנו אז זה התחיל לפספס יותר ויותר, וזה הפיתוח מקומי, פה זה כבר לא קשור בכלל. זה לא מראה על כל המסך. מה? בבית? כן. אתה רוצה להישאר כאילו? זה לא קורה עכשיו. הוא לא עושה לי אחד שעושה סכין, יש לך סכין ככה, פין. פין יוסף של סכין. הוא אבר אימן. In this style. עכשיו, is it better now? אוקיי, סבבה, יופי. אוקיי, לעומת זאת, כשאנחנו מדברים על טור טיילור, על טור פוריה, טור פוריה הוא פיתוח גלובלי באמצעות פונקציות מחזוריות לכל פונקציה מחזורית. איזה פונקציה מחזורית אנחנו מכירים? זה יכול להיות או סינוסים וקוסינוסים או אקספוננטים, או אקספוננטים. זה בדיוק אותו דבר, כן? הרי סינוס וקוסינוס ואקספוננטים זה אותו דבר, אני תכף אזכיר לכם את הקשר שביניהם. מה זה אומר? יש לי עכשיו איזושהי פונקציה ואני רוצה לכל מיני פונקציות, למשל בואו ניקח פונקציה הזויה ולא קשורה לכלום, אני רוצה לדבר על הפונקציה שפה y שווה ל-0 ופה y שווה לסינוס x נעשה, אוקיי? פונקציה שאני מגדיר אותה ממינוס l עד ל-l, פונקציה די מוזרה, נכון? אני יכול עכשיו לתאר את הפונקציה הזו במחזורית קבועה של שתי l. איך זה אומר שהיא תראה? כמו שעשיתי עכשיו, אבל לא עוד אינסוף פעמים. אוקיי? אז אני מדבר איתכם על הסגול, כשאני מדבר איתכם על לפתח את הטור הסגול ובצעות טור רפואי, אני מדבר בעצם על לפתח את הסגול והשחור. אוקיי? איך אני מתאר אותה? באמצעות טור אינסופי, לא של פולינום, זה לא x ועוד x בריבוע ועוד x בשלישית, חלקי או כפול איזשהו מקדם, אלא שילוב של אינסוף סינוסים וקוסינוסים או שילוב של אינסוף אקספוננטים. We good? הבנו מה זה בכלל טור פוריה? יופי, כבר למדתם את זה בהרצאה, אבל אנחנו לומדים כל דבר פעמיים בחיים, אז גם שוב בתרגול. אוקיי, מה הדבר הבא שיש לנו? איך נראה הטור? היום אנחנו נלמד ספציפית על הטור הממשי, אני אשתמש בעיקר בזה, בשבוע הבא אנחנו נלמד על האקספוננטים. גם כאן אני אומר לכם מה קורה, אין אדם נוסע לחול, אז ביום רביעי הקרוב אני מחליף אותו בהרצאה, בהרצאה אני אלמד על הנושא הבא שלו, הוא כבר מסיים היום פורי פרויקט, אז אני אלמד את הנושא הבא מבחינתו שהוא הולך להיות אינטגרלים כפולים, ביום חמישי הקרוב יונתן, הוא מתרגל הטוב יותר, הולך ללמד את הדבר שאני מלמד עכשיו, אז שימו לב, ביום ראשון עד שבוע אני אלמד את התרגול של אינטגרלים כפולים, אז במקום ההרצאה אני אלמד את התרגול השני של פוריה. ברור העיקרון? ככה התרגולים שלנו מסונכרנים עם השני. מתי אמרתי אינטגרל כפול? ההרצאה ביום רביעי הקרוב, תרגול ביום ראשון בשמונה. ביום ראשון בעשר הולך להיות התרגול השני של פוריה. כלומר, שני התרגולים האלה הולכים להיות לכם בסדר. אוקיי, עכשיו בואו ניתן לכם את הטור במלוא עברו. עבור מחזוריות ממינוס L עד L הטור ייכתב כך. אני אכתוב ש-F של X שווה ל-A
A0 חלקי 2. מה זה A0? אני רק אומר לכם, אז A0 חלקי 2 ועוד סכום מ-N שווה 1 עד אין סוף על AN קוסינוס של N פאי X חלקי L ועוד סכום מ-N שווה 1 עד אין סוף על BN סינוס של N פאי X חלקי L. אם אני ארצה לדבר על הטור הממשי, כלומר הטור של הסינוסים וקוסינוסים, זה יראה ככה. בשבוע הבא כשאני אדבר על טור של אקספוננטים, אז אני אכתוב לכם שזה שווה לסכום מ-n שווה מינוס אינסוף עד אינסוף על cn e ב... אתם בפלוס המינוס, אני חושב שופך. רגע, רגע, אני אציף המינוס. לא, רגע, פלוס. פלוס? כן, כדי שאתה פלוס. אם ב-i-n pi x חלקי n. כלומר אני יכול לפתח את זה או באמצעות פונקציות ממשיות או באמצעות אקספוננטים. מתי כדאי ככה ומתי כדאי ככה, מה ההבדל ביניהם, מה יותר קשה, נגיע לזה בהמשך. כרגע כל זה פשוט הר של מידע שאני מפיל עליכם. החלק הזה של, של, של הקורס הוא סופר טכני, באמת שחלק גדול מהקורס הוא טכני. החלק הזה פשוט קוק טכני, אני אומר לכם נתון מהפונקציה, למשל הפונקציה הזו, תפתחו אותה בטור פוריה. מה זה אומר לפתח אותה בטור פוריה? זה אומר לומר את הדבר הזה. מה? כשביקשתי מכם לפתח בטור טיילור, מה זה אמר? לכתוב את הסכום, והייתם צריכים לומר לי מה האיבר הכללי AN, נכון? X ב-N חלקי N עצרת, אז היה N עצרת במחנה, אחד חלקי N עצרת. זה משהו כזה, אני רוצה את הקשר בין האיבר ה-N לבין המקדם. גם כאן זה מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה עכשיו לברר מה הם AN, BN ו-A0. איך אני אעשה את זה? אני אומר לכם נוסחה, בהרצאה אני מניח שהוא פיתח לכם אותה, זה לא פיתוח נורא מצובח. A0 הולך להיות 1 חלקי L אינטגרל ממינוס L עד L על F של X DX. AN הולך להיות 1 חלקי L אינטגרל מינוס L עד L אינטגרל על F של X קוסינוס N פאי X חלקי L DX ו-BN ניחשתם נכון ו-1 חלקי L אינטגרל מינוס L עד L F של X סינוס של N פאי X חלקי L DX. מבחינתי אם אני עכשיו אקטין ראש אני אגיד לכם קיבלתם פונקציה, את הפונקציה הזאת למשל, תכניסו את שלוש הביטויים האלה בוולפרם אלפא, תראו את האינטגרל, תקבלו את האיבר הכללי וזה, ואז מה עושים עם ה-A0, A0 ו-BN? דוחפים אותם לתוך הסכום הזה. וזה השלב שבו מפתחים את הטור. האל הזה זה חצי מחזור? המחזור ממינוס אל עד אל, אז המחזור הוא שתי אל. באותה מידה אפשר לעשות, שימו לב, מה קורה? איזה חצי מחזור? איזה חצי מחזור, כן. בואו נדבר לרגע על הפונקציה הזאת. אוקיי? בואו נכתוב את זה כאן. פיתוח של פונקציה בתחום מינוס L עד L זהה לחלוטין לפיתוח בתחום 0 עד 2L. איך אני רואה את זה? תסתכלו רגע על הציור הזה. בואו נכתוב עכשיו פונקציה אחרת לגמרי, אוקיי? נעשה פה את הדבר הזה. עכשיו אני רוצה לפתח את הפונקציה הזאת. מחזוריות קבועה מ-0 עד 2L. אתם מסכימים שהפונקציה הזו והפונקציה הזו זהה? הרי מה יקרה כשאני ארחיב אותה ממינוס אינסוף עד אינסוף? זה בעצם אומר לעשות כזה. זה אותו דבר, נכון? אבל יש את השלטה הזאת. מה? לא, זה בדיוק אותו דבר. לא, אם אתה... אני צריך להגדיר, האם אני אפס ואז סינוס, או שאני סינוס ואז אפס, או משהו כזה. אבל הדבר הזה והדבר הזה זה אותו פיתוח. אם תפתחו את הפונקציה של פה זה אפס ופה זה סינוס, זה יהיה כמו לפתח את פה זה סינוס ופה זה אפס. זה ברור מה שאמרתי עכשיו, אבל לא כל כך. אתם בכלל הקשבתם, לכן אין תגובה. או שאתם עדיין מתעוררים, מי מתעורר עדיין?
אני כאילו מרגיש שבערך ב-11, כאילו המוח שלי כבר פועל. בבוקר, כן. Any questions? אוקיי, אני רק רוצה שוב לחזור לומר, אנחנו מדברים על פיתוח לפונקציה מחזורית, אני מפתח את זה באמצעות אינסוף סינוסים וקוסינוסים, השלבים כרגע זה לפתור את ראש האינטגרלים האלה ולדחוף אותם לתוך זה, אוקיי? אם היא לא מחזורית, אז... אם היא לא מחזורית, זה לא חלק מהקורס. זה לא רלוונטי לנו, אנחנו מדברים רק על פונקציה מחזורית, את יודעת? מה? CN, אנחנו נדבר על זה בשבוע הבא. אני אומר לכם למען לא יודע מה, שלמות ההסבר, שאם אני רוצה לפתח באמצעות אקספוננטים, אז ה-CNים שלי הולכים להיות 1 חלקי 2L, אינטגרל למינוס L עד L, על F של X, זו הפונקציה שאני דוחף, כפול E בחזקת מינוס I N פי X חלקי L. זה שעתי חלק אחד. זה שעתי חלק אחד. זה עבד פחות עבודה, נכון? זה היתרון של זה, תכף נדבר אחר כך על החיסרון של זה. אוקיי, עכשיו אני הולך להקדיש עוד איזה כמה שורות כדי לומר לכם כל מיני טיפים, תעלולים, טריקים מה ארגז הכלים שכדאי להשתמש בו. בפונקציה זוגית נצפה ל... vn שווה 0. אני מזכיר לך מה זה פונקציה זוגית. פונקציה זוגית זה פונקציה שיש לה שיקוף בין ציר x לציר y, למשל הפונקציה הזאת היא זוגית והפונקציה הזאת היא זוגית, נכון? שיקוף כאילו כזה, f של x שווה f של מינוס x. אז אני מצפה שיהיה אך ורק עברי קוסינוס, כי סינוס במהותו הפונקציה היא זוגית, הוא מתאר דברים מזוגים, אני מצפה שהמקדם של עברי הסינוס יהיה 0. לעומת זאת, בפונקציה אי-זוגית נצפה ל-AN שווה 0. אם זו פונקציה אי-זוגית, אני חושב שפונקציה אי-זוגית זו פונקציה כזאת, פונקציה כזאת, פונקציה שיש לה שיקוף ש-F של X שווה מינוס F של מינוס X, אז אני מצפה שאיברי הקוסינוס יהיו 0. ו-A 0 חלקי 2 יבטא הזזה. מה עם הפונקציה הזאת? הפונקציה הזאת היא זוגית או היא זוגית? היא לא זה ולא זה, נכון? אבל בואו נוריד אותה קצת, בואו נוריד אותה לפה. בואו נראה אותה רק שהיא אי-זוגית, הסגולה. אני אומר סגולה אי-זוגית, אני מצפה, ורגע, ההבדל בין הכחול לבין הסגול הוא סתם קבוע, נכון? קבוע זה הולך להיות A0 חלקי 2. למה מה שכתוב פה חשוב? סתם בתור סניטי שאת, בדיקה שמה שעשיתם הגיוני. אני אקבל את זה גם במתמטית פה, אם הפונקציה שלי היא אי-זוגית, אז מה יש לי כאן? פונקציה אי-זוגית כפול פונקציה זוגית, גבולות סימטריים, קיבלתי אפס, כלומר אני אקבל את זה מתמטית גם ככה. זה פשוט איזשהו משהו הגיוני. אם עשיתם פיתוח לפונקציה זוגית, וקיבלתם שה-BN שלכם אינם אפס, כנראה שטעיתם איפשהו, התבלבלתם. אז נראה לי תורא בחמש היום? איפה יש לי תורא מוקדם יותר? לא ניצח. אוקיי, בוא נעשה את התחרות ההפוכה. מי פעם הכי מאוחר היום? מי? מה? מי? כן? בטוחה. מתי גם? 10:08. עושים. ומתי היית? 8:00.
מישהו מנצח אותה? יש לו מישהו שיתעורר אחריה? What? אוקיי, סבבה. תזכורות. אינטגרל על פונקציה, אינטגרל על פונקציה זוגית. בגבולות סימטריים. בגבולות סימטריים. אינטגרל מינוס L עד L על F של X כאשר פונקציה F הוא פונקציה זוגית. שווה לפעמיים אינטגרל מ-0 עד L על אותה פונקציה. לא מפתיע. אם יש לכם אינטגרל על פונקציה זוגית על פונקציה אי זוגית, אז זה שווה ל-0. אני מזכיר לכם שהפונקציה זוגית כפול זוגית שווה ל... מי החוכמולוג שיגיד לי עכשיו מה זה כמו מינוס ופלוס? תודה רבה. אני לא אוהב את זה כי זה מבלבל אותי רגע, מה מינוס, מה פלוס, איך אני מתייחס לזה? מי שזה עובד לו מצוין, אותי זה מבלבל, לכן מה אני עושה? אמרתי לך זה גם בסמסטר א', אני מדבר על פונקציה 1, הפונקציה x, הפונקציה x בריבוע. הפונקציה 1 היא פונקציה זוגית, הפונקציה x בריבוע היא פונקציה זוגית, 1 כפול 1 זה זוגי כפול זוגי, זוגי כפול זוגי זה 1, זה זוגי. 1 כפול x זה זוגי כפול יזוגי, 1 כפול x נקטה ל-x, אז זה אי זוגי, אז זוגי כפול אי זוגי שווה לאי זוגי, ואי זוגי כפול אי זוגי זה למשל x כפול x, למשל x בריבוע שזה זוגי. אז אני אקבל לגמרי את הפלוס ומינוס שזה עושה לו את זה, אם הם שונים אחד מהשני אז זה אי זוגי, אבל אני לא אוהב את זה. אוקיי, איזה עוד דברים אני רוצה להזכיר לכם? אינטגרציה לחלקים. דבר שיצא לנו לשלש בו, אני מזכיר לכם שיש אינטגרל על u v tag, זה כמו u v פחות אינטגרל על u tag v. עוד דבר שאתם צריכים, שאני סתם מזכיר לכם ש-e ב-ix שווה ל קוסינוס x פלוס מינוס i סינוס x, זהו אוילר. מי שרוצה את הקשר בין הטור המרוכב לטור הממשי, אז זה יוכל לביטוי בזה. לכן הטור הממשי, כשהטור הממשי היה מ-0 עד אינסוף, את הטור המרוכב אני צריך לקחת גם שליונים כדי להגיע למינוסים. זהויות טריגונומטריות. אם אני ארצה לפתח את זה, אז אני אצטרך אולי להישאר בזהויות טריגונומטריות, לא לפחד מזה. פונקציות לא רציפות. מחלקים את תחום האינטגרציה. שוב, אם אני רוצה לפתח את הפונקציה הזאת, אז רגע, איך אני כותב את הפונקציה הזאת ממינוס אל עד L? הרי הפונקציה עצמה משתנה. בסדר, אז נחלק את התחום. ממינוס אל עד אפס יהיה אינטגרל אחד, ומאפס עד אפס יהיה אינטגרל אחר. לא מפתיע. עוד שני דברים יש לי פה. אני מספר לכם שקוסינוס n פאי זה מינוס 1 מחזקת n. זה יגיע תוך כדי התרגול בהזדמנויות אחרות. אז בואו נראה שזה עובד. אם n שווה 0, יש לי קוסינוס 0. קוסינוס 0 זה 1, מינוס 1 בחזקת 0 זה 1, איזה יופי. מה קורה אם n שווה 1? אז יש לי קוסינוס פאי. קוסינוס פאי זה מינוס 1. מינוס 1 בחזקת 1 זה מינוס 1. We good? אם n שווה 2, יש לי קוסינוס של 2π, קוסינוס של 2π זה קוסינוס 0, קוסינוס 0 זה 1, שלום שלום, מינוס 1 בחזקת 2π, בחזקת 2, זה 1, יופי. כמובן שסינוס n פאי,
עכשיו שומעים אותי? רוני? דניאל? רואה? יור? הלו. תמיד זה אחת אחת, נכון? היי, היי. עכשיו כן. אז יאללה, בואו נפתח. יש לכם פה את הדבר הזה. מה איתכם פיתחו את E ב-IX ותחברו עליו את E במינוס IX? E ב-IX ועוד E במינוס IX, אני אקבל שתי כאלה, אני אקבל שתי קוסינוס, נכון? אז זה חלקי 2 שווה קוסינוס X. מה יקרה אם אני אקח את E ב-IX פחות E במינוס IX? אקבל שתי I סינוס, נחלק אותו בשתי I ואני אקבל סינוס. זה, יש כל מיני דרכים לתאר את סינוס וקוסינוס, זו הדרך הכי קונבנציונלית, אתם, כאילו כרגע זה לא קריטי שתכירו את זה, זה יכול להיות שימושי בחלק הזה של הקורס, אבל אתם יכולים להסתדר בידע, אבל אתם תכירו את זה גם ככה, אתם תהיו חייבים להכיר את זה בעוד הרבה קורסים, אז כדאי כבר עכשיו, אתה מזכיר את האנטרופולוגיה. כן, לגמרי, זה הסיבה שאני אקרא ככה, זה אותו דבר. סינוס סינובול, אני אקרא סינוס סינובול, כי מאוד דומה לסינוס. אוקיי, עכשיו אנחנו נפתח בתור פרויקט. פונקציות, אחר כך אני יודע מה עושים עם זה. אבל הפונקציה הראשונה שאני רוצה לפתח היא את הפונקציה y שווה ל-x בתחום מינוס 1 עד 1. פתחו, מי שרוצה לנסות מספר 1, פתחו. נא לכתוב f, אני אעשה ככה, f. f של x שווה ל-x בתחום מינוס 1 עד 1 בתור פוריה. מי יכול לומר לי מה אני מצפה, שמה יהיה 0? אברי הקוסינוס, כלומר a יהיה m. אז בואו, עכשיו אנחנו יש לנו סתם אינטגרלים שמחקתי עכשיו איתו, אבל הם כתובים לכם מדעים שאתם מסכמים, הם כתובים מאחוריכם, אתם לא יכולים לקרוא את זה כי זה קטן מדי אולי, אבל אני כותב a 0 שווה ל 1 חלקי l. מה l שלי אצלנו? 1 או 2? n שווה 1, אלו חצי מהתחום, אז n שווה ל-1, 0 שווה 1 חלקי 1, כפול אינטגרל למינוס 1 עד 1, כאן אני כותב את f של x, f של x זה פשוט x, dx זה אינטגרל פונקציה איזוגית בגבולות סימטריים שווה ל-0. an שווה ל-1 חלקי 1, אינטגרל למינוס 1 עד 1, פה יש את x כפול קוסינוס של n פאי x חלקי l, מהו l? במקום l אני יכול בשביל של 1, n פאי חלקי 1 x זוגית, כפול אי זוגית, זה אי זוגית, יש לי כאן מגדר לפונקציה אי זוגית בגבולות סימטריים שווה ל-0. any questions? עכשיו זה פשוט סופר טכני. מה זה bn? bn הולך להיות אינטגרל 1 חלקי 1, אינטגרל מינוס 1 עד 1 על x סינוס של n פאי x חלקי 1 dx. מסכימים את זה האינטגרל שאני צריך לכתוב? יש לי כאן אינטגרל פונקציה איזוגית כפול פונקציה איזוגית, סך הכל אינטגרל פונקציה זוגית בגבולות סימטריים. זה כמו לומר אינטגרל על 2, אינטגרל מ-0 עד 1 על x סינוס של n פאי x חלקי l חלקי 1 עכשיו אני קורא לזה, אני כותב כאן u ו-v, u ו-g או f ו-g? u ו-v או f ו-g? u ו-v, טוב, בסדר, נורמי. אז אני אגיד ש-u שווה ל-x, אז u tag שווה ל-1, ו-v tag שווה לסינוס של n פאי x, אז v הולך להיות האינטגרל עליו, מה האינטגרל עליו? קוסינוס, נכון? לא, מינוס קוסינוס, אוקיי? אוקיי, n פאי, נכון? אם יש תגידו לי לא. עד עכשיו יש לי את u כפול v, אז יש לי כאן מינוס x קוסינוס של n פאי x חלקי n פאי מ-0 עד 1
פחות אינטגרל על זה כפול זה. אז יש לי כאן ועוד. ועוד אינטגרל על קוסינוס n פאי x חלקי n פאי dx מ-0 עד 1. מה שכחתי? שכחתי את 2. תודה רבה. האמת שזה היה בטעות, אבל לא שמתי לי תוך כדי, זה מה נתן רגע מתודי. יופי, אז שכחתי את 2. פה נשים פה 2 ופה את 2. הייתי איפה שם? חוץ מזה עכשיו? אני מאוד פחד. אוקיי, עכשיו אני מציב פה את הגבול התחתון, קיבלתי 0, נכון? יש לי פה רק את הגבול העליון. אני מסתכל כרגע עליו, אז יש לי כאן מינוס 2 כפול קוסינוס של n פאי חלקי n פאי ועוד 2 חלקי n פאי, מה אינטגרל על קוסינוס? סינוס, נכון? יש לי כאן סינוס של n פאי, אני עושה אינטגרל על קוסינוס של סינוס על חלקי n פאי, יש לי כאן את n פאי הזה בריבוע, מ-0 עד 1. ראיתי פה איפשהו? אוקיי. יש לי את זה, אני מסתכל על זה. זה מפריע לך, זה מפריע לך שאני שואל קודם את הידי. זה מפריע לכם. אה, לא, תשאל, אתה תקבל תשובה. אה, הבנתי, סבבה. אז אני אסתכל בסוף, ואז אני אראה את הדרך. אני רוצה להתרמך על עצמי כדי... אוקיי, עוד נקודה, אמרתי לכם שאני צריך להיזהר מהמכנה. האם יש לי פה מכנה שהוא אינסוף? אז כשאני עושה את הטור המרוכב, אני צריך להיזהר עוד יותר. הטור המרוכב, ה-n הולכים ממינוס אינסוף עד אינסוף. ואני עושה את הטור הממשי, n הולך מ-1 עד אינסוף. האם כרגע יש לי משהו שמכנה יכול להתפוצץ? לא, יש לי רק n במכנה, וה-n הוא לעולם לא 0, אז אני בסדר. אני רוצה שיש לך n לא להגיד 0 פחות 1. מתי זה יצא? חצי שעה כזה. יש לי מחוק לוח. אני צריך לקחים מתי של השיעור. יפה. מה קיבלתי פה? באמת שיש לי מוצא מקום בלוח. אם אני מציב את הגבול התחתון פה, אז יש לי פה סינוס 0, נכון? אז זה לא נותן לי כלום. יש לי את הגבול העליון. אז בואו רק להחליף את הסדר שלהם כדי שזה יהיה יותר יפה. בואו כזה משנה. שווה ל... מינוס 2, קוסינוס n פאי, כבר החלטתי מה זה, נכון? זה מינוס 1 בחזקת n, נכון? חלקי n פאי, ועוד 2 חלקי n פאי בריבוע, כפול, יש את הגבול העליון. מהו הגבול העליון? מה? הגבול העליון הוא סינוס n פאי, שהוא בעצם גם כן 0, נכון? סינוס n פאי זה 0, אמרנו את זה מקודם, זה היה כתוב פה. סינוס n פאי זה 0, סינוס 0, סינוס פאי, אוקיי. אז בעצם אני יכול למחוק את זה. שאלתי רק איתו. עכשיו נסתכל על מקרת הנזקים שלי, וקיבלתי מינוס 2, כבר מינוס 1 בחזקת n חלקי n פאי, איזו חדווה. יפה, עכשיו אני יכול לכתוב את הטור במלוא הדרו. אני יכול לומר שהפונקציה f של x שווה ל-x, בואו נעשה את זה ככה, f של x שווה לסכום על הדבר הזה כפול סינוס של n פאי x חלקי 1, נכון? זה סכום על bn כפול הסינוס ועוד a0 חלקי 2, אבל מה היה a0? 0, ועוד סכום על an כפול קוסינוס, אבל גם הוא 0, זהו, זה התור שלי, סיימתי. זה הקטע שאני נכנס לדסמוס וכותב, תגיד לי מה הסכום של הדבר הזה כש-n הולך מ-0 עד 10 או n הולך מ-0 עד 20 זה לקבל a ואז אני אראה שזה באמת נותן לי משהו כזה גם ישר כזה. אני קוראים שנס?
ההיקף של X, שווה X הוא לא מחזור, כאילו הוא חוזר על עצמו בין מינוס 1 ל-1 כל הזמן? ההיקף של X, כן, חוזר על עצמו מינוס 1 ל-1, ואז אותו דבר מ-1 עד 3, ואותו דבר מ-3 עד 5. אז כל דבר יכול להיות מחזור, לא? כן. כל פונקציה פשוט באיזשהו... כן, אני צריך להגדיר אותה כפי זה מחזור. כשאני אומר, פתחו את ההיקף של X שווה מינוס 1 ל-1, זה אומר, פתחו את הפונקציה שהיא מינוס 1 ל-1, ואז עוד פעם, אותו דבר מ-1 עד 3, ואז עוד פעם אותו דבר מ-101 עד 103 וכו'. כאילו, לא נצח. זה הפונקציה שפיתחתי פה. עכשיו, בואו נפתח עוד אחד. האמת יש פה עוד תעלול קטן שרק רציתי לומר בדרך אגב. פתחו את... בואו נקרא לזה F1. פתחו את F. 2 של X. שהולך להיות 1 ועוד x בתחום מינוס 1 עד 1. זה בדיוק אותו דבר, פשוט תוסיפו לו 1. מה זה יהיה? זה יהיה הדבר הזה, פשוט להוסיף לו 1, זה הכל. תוסף לפונקציה של 1, תוסיף לי גם לזה 1, אין סיבה שלא. עכשיו, איך הייתי מגיע? אם היו מבקשים, אם הראש היו מבקשים את זה ממני, מה הייתי עושה? קודם כל הייתי מצייר אותו. ואז הייתי אומר, רגע, y שווה x נראה ככה, אז 1 ועוד x נראה ככה, נכון? הפונקציה הזאת היא לא זוגית ולא אי-זוגית, איזה בסה? בואו נפתח את a0, בואו נפתח את an, בואו נפתח את bn, בסופו של דבר אני מספר לך שהייתי מגיע שזה שווה ל-1 ועוד סכום על מינוס 2 כפול מינוס 1 בחזקת n חלקי n פאי כפול סינוס של n פאי x, וזה הייתי מגיע. לא הייתי מנחש את זה מראש. עכשיו אחרי שעשיתי את זה, אז הכרתי לנחש את זה. לא חוכמה. הייתי עושה A0 שווה ל-1 חלקי 1 אינטגרל מינוס 1 על 1 על 1 ועוד X. dx. ה-X הזה הוא אינטגרל פונקציה זוגית בגבולות סימטריים, הוא לא תורם כלום. מה נותן לי ה-1 הזה? הוא נותן לי את התחום, הוא נותן לי 2. ואז התור אני מכניס לא את ה-0, אלא את ה-0 חלקי 2. לכן זה 1 ולא 2. אוקיי, זה 0. מהו an? הייתי עושה את הטור, אוקיי, 1, וגם יוצא 1 עד 1, 1 ועוד x, הייתי כותב את זה, זה הבאסה. הייתי כותב כאן קוסינוס של x חלקי 1 dx, וזה שווה 0. קל לראות את זה, נכון? לא, ממש לא קל לראות את זה. אני רואה שכאן יש לי אי זוגי כפול זוגי, אז זה נותן 0. מה הייתי קורא לקוסינוס של n פאי? f(x) ייתן לי סינוס, ואז סינוס n פאי ייתן לי 0. אני לא רואה את זה מיד, אבל אחרי שעשיתי את זה, אז קל לי פשוט להוסיף לפה 1. אתה רוצה לי להחזיר את ה-x שלך מהתפרטות, כי זה בגלל שזה יותר יותר אותו דבר, ואז אני אתן את האינטגרל. כאילו? באופן כללי, אם אתה רוצה את a0, אז אתה יכול להחזיר את ה-f(2), ואז כאילו, ואז עדיין ביטה. שאר הדברים יהיו צריכים את אותו דבר, אבל אני אהיה בסדר, אבל... זה סולח, אבל זה מבלבל אותי, אז נראה לי שזה יותר עוד... זה מבלבל עוד יותר את שאר הנוכחים. הדבר הבא שאני רוצה לפתח, זה את הפונקציה f של x שווה לערך מוחלט של x בדיוק באותו תחום. אז אתם כבר מבינים ש... אני אצפה אך ורק למקדמים ‫הגן, הפעם דווקא ה-BN שלי יהיו 0. ‫פתחו את... ‫שנייה, בואו נעשה את זה. ‫פתחה, יפה. ‫פתחו את F3 של X, שווה ערך מוחלט של x בתחום מינוס 1 עד 1. הפונקציה זוגית, נכון? בואו נראה, מה יהיה a0? a0 יהיה אינטגרל ערך מוחלט של x, זה פונקציה זוגית בגבולות סימטריים, נכון? אז זה כמו פעמיים אינטגרל על x מ-0 עד 1. אולי כדי שאני אצייר את זה, כדי שאני אתן לכם גם תוך כדי זמן לנשום. זו הפונקציה שאני מפתח.
מה שזה אומר שאני מפתח באמת, זה את הפונקציה של הפסוריות האינסופית. ביגוד? אני חושב שאתם רוצים דברים שם? לא הייתי, אה? אליאור תסבר על השבת שלה. נעשה עצירה מתודית שלך. היה בסדר, אנחנו רוצים כאן אינפורמציה ובעיקר אנחנו רוצים לקטוע את כל המעצבן שלי מהנועל. זה לי קצת אינפורמציה? אה? אוקיי, אז ביקשתי עוד אינפורמציה ובינתיים קיבלנו פשוט עלייה בחיוביות של השבת. אוקיי, סבבה. הבנו למה הוא ה-0? באמת שלא, לא פתרתי את זה, תגע לצד אחד, תגע ל-x לצד אחד, זה יקבור ריבוע חלקי 2. קיבלתי x בריבוע חלקי 2 את 0 עד 1, אבל היה לי גם את ה-2 הזה פה, קיבלתי סך הכל 1. אוקיי, מה ייתן לי? הפעם אני מצפה ש-bn יהיו 0, אז אני מתחיל עם bn. למה? כי אני להתחיל עם הדברים הקלים ולומר לעצמי, סיימתי כבר את רוב התרגיל. bn שווה לאינטגרל לערך מוחלט של x כפול סינוס של n פאי x. היי, זה פונקציה זוגית כפול פונקציה אי זוגית, זה 0. אני אפילו לא צריך לפתור את זה. אתה למה לנו? ואחר משהו אני, כבר פתעתי את רוב התרגיל, עשיתי את הסוות bn, נשאר לי רק את an. What? an שווה לאינטגרל, יש לי כאן 1 חלקי 1 אינטגרל ממינוס 1 עד 1 על ערך מוחלט של x כפול קוסינוס של n פאי x חלקי 1 dx. יש לי כאן פונקציה זוגית, אבל פונקציה זוגית זה סך הכל פונקציה זוגית, אני יכול לקחת חצי מהתחום ולהכפיל ב-2, כשאני לוקח את החצי הימני של התחום הזה במקום ערך מוחלט של x אני יכול לכתוב פשוט x. יש לי כאן 2 אינטגרל מ-0 עד 1 על x קוסינוס של n by x dx. אוקיי, מה אני הולך לעשות עכשיו? כמובן אינטגרציה בחלקים, אז אני אגדיר כאן את u tag כקוסינוס n by x, ממילא u הולך להיות האינטגרל עליו, שזה סינוס של n by x חלקי n pi. v הולך להיות x, אז v tag הולך להיות 1. יש לי עכשיו את זה כפול זה, אני כבר רואה שזה ייתן לי 0, יש לי כאן סינוס n pi, אבל ניתן לכתוב את זה, זה שווה ל-x כפול סינוס של n pi x חלקי n pi מ-0 עד 1, פחות אינטגרל על זה כפול זה. רגע, לא, פחות אינטגרל על זה כפול זה. אינטגרל על סינוס של n פאי חלקי n פאי מ-0 עד 1 x. צריכים 30 דקות למחות? 30 דקות, אני הקדמתי. יאללה, ביי. אתה עוד פרידיאנית. אני צריך. אוקיי, אז... כאילו, אחת הכל ש-U זה יהיה כאילו הקוסינוס. למי אני קורא U ולמי אני קורא V? אני בכל מקרה רוצה לגזור אותו ולהנטגרל אותו. כן. למי אני קורא U ולמי אני קורא V זה כמו למי אני קורא יובד ולמי אני קורא רוני, וזה שזה די כאילו... בקורס הזה אני, זה די כאילו... אפילו בחרתי שמות שהם באמת יכולים להיות. anyway, הדבר הזה הוא אפס. אני מציל את הגבול התחתון זה 0, אני מציל את הגבול העליון זה סינוס n פאי, סינוס n פאי זה 0. נשאלתי רק איתו, אינטגרל על סינוס זה מינוס קוסינוס, אבל יש לי כאן עוד מינוס, נכון? היי, שכחתי את השתיים ואף אחד מכם לא תיקן אותי! יופי. יעל אומרת, מה אתה מצפה? אנחנו לא... כאילו, ישנים עוד, מה אתה רוצה מאיתנו? כן, יש פה את השתיים, בגלל השתיים הזה, כשלקחתי חצי מהתחום, אז יש לי כאן, הוא עדיין מת, זה עדיין, השתיים הזה לא מציל אותו. נשאלתי רק איתו, כשאני עושה את האינטגרל הזה, אינטגרל סינוס, מינוס קוסינוס, תבין שיש לי כאן עוד מינוס, סך הכל נותן לי פלוס 2 כפול קוסינוס של n פאי, חלקי n פאי בריבוע ב-0 עד 1.
כאן אנחנו הולכים להגיע למשהו מעצבן. כשאני מציב את הגבול העליון, אז מה יש לי? בואו נשים פה שתיים שכן פייט. הוצאתי שאתה אחר כן פייט בריבוע, עכשיו נשאר לי רק להציב את הקוסינוס. אני מציב את הגבול העליון, שמינוס 1 בחזקת n. אני מציב את הגבול התחתון, יש לי קוסינוס 0, קוסינוס... אוי, סליחה. כל הקטע. גם פה היה לי. אני מציב את הגבול העליון בקוסינוס הזה, זה נותן לי קוסינוס n פאי, קוסינוס n פאי, זה מינוס 1 בחזקת n. כשאני מציב את הגבול העליון, יש פה קוסינוס 0, קוסינוס 0 זה 1. האם יש שאלות? האם כאילו אתם, זה קצב כאילו נורא מהיר, אתם בכלל לא איתי? איך עבר? מה קורה פה בכיתה? אני, כאילו אתם שקטים גם כי אתם ישנים, זה לגיטימי. איזה שאלה, איך עברנו בערך, איך נדענו את הערך מוחלט שם? אז באופן כללי הדבר, אני לא יודע לעבוד עם ערך מוחלט, כי הוא פונקציה היא, מינוס x פה ופלוס x שם. מה עושים? מחלקים את זה לכל תחום בפני עצמו. מה קורה משמאל, מה קורה מימין? במקרה הזה אפילו לא הגעתי לזה. אמרתי מראש, אני מתייחס לפונקציה זוגית. בגלל ש... כי אני יודע שהיא זוגית, היא סימטרית. אם הפונקציה זוגית, אז אני יכול להתייחס רק לצד ימין, ולהכפיל בשתיים, בתוך אינטגרל. אם לא הייתי עושה את זה, אז הייתי מתייחס לזה פשוט לחלק הזה, ולחלק הזה מנפל. אז לא ניתן לי לשאלה, מה קורה פה בכיתה? אתם בכלל לא איתי? אתם לגמרי איתי? אתם רוצים שאני תקפה רואים את הקצב? כאילו... תמיד כן. אוקיי, אז תמיד כן, מה שאתם רוצים שאני מאוד אוריד את הקצב. זה פשוט יורדת ממש. אז אתה יודע שכאילו זה שאת צוחקת מזה? לעצור, כאילו. לא תגלו לכם שצחקתי מזה. מה? זה תמיד הבדיחות שלה, אבל... מה? אבל אז זה טוב. זה הגעת. זה נכנס בחשאי. קודם כל, מאחר, אז הוא מעליך את עצמו מאחורה. למה אנחנו עושים את זה? אתה רוצה להציע בקורס? מה מוטיבציה? אנחנו נצמד את זה המון בקורסים אחרים. מתמטיקה 3, קוונטים. זה גם מוביל אותנו לטרנספורם פוריה, שזה גלים, זה כאילו... זה נושא שעל גביו אנחנו ניגע ממלא קורסים. בשדות וכל מיני. באופן כללי למה זה חוזר לעצמו? כי סינוס וקוסינוס חוזרים לעצמם. אז אם אני מכפיל דברים מהסינוס וקוסינוס, אם אני... אוקיי, כשאני מגיע לדבר הזה אני אומר, רגע, בוא נראה מה קורה ב-N'ים שונים. ומה הוא N ומה הוא מינוס 1 בחזקת N פחות 1. אם N שווה ל-0, יש לי כאן 1 פחות 1, וזה 0. אם N שווה ל-1, אז יש לי כאן מינוס 2, נכון? אם n שווה ל-2, אז יש לי כאן 0. אם n שווה ל-3, יש לי כאן מינוס 1 בחזקת 3, שזה מינוס 1, יש לי כאן מינוס 2. בעצם אני מבין שרק האיברים האי-זוגיים תורמים. אז אני יכול בעצם לומר שזה שווה ל... או מינוס 4 ב-k n פאי בריבוע עולה אם ה-n הם אי-זוגיים אז זה ככה, אם ה-n זוגי זה נראה ככה מסכימים לטענה הזו? כאילו במקום 2 אחרי הציפור מינוס 4 בגלל שאכפת לי את המינוס 2 הזה ולכן עכשיו אני יכול לכתוב את הטור ממלוא הדורו אם הייתי נאיבי, מה שהייתי עושה עכשיו, מה זה נאיבי? אם הייתי מקטין ראש, הייתי כותב עכשיו ש-f של x שווה ל-0 חלקי 2 נותן לי חצי ועוד סכום על מ-n שווה 1 עד אינסוף, אני כבר יודע שה-bn שלי יהיה 0, נכון?
אני אצלי כאן עכשיו 2 חלקי n פאי בריבוע, כפול מינוס 1 בחזקת n פחות 1, כפול זה עברי ה-an, אז יש לי כאן כפול קוסינוס של n פאי x חלקי 1. הדבר הזה נכון, אבל אני גם יכול לקבל את זה בצורה שתהיה כאילו קומפקטית יותר, במקום לומר n שווה 1 עד אינסוף, ואז חלק מהאיברים הם בכלל 0, אני יכול מיד לומר שאותו f של x שווה לחצי, כולם מבינים למה זה חצי? פשוט a0 שהיה לי מקודם ואני מחלק אותו ב-2. למה? ככה, זאת הנוסחה. ועוד סכום מ... בואו נקרא לזה n שווה 1 עד אינסוף, אני רוצה לקחת אך ורק את המצבים שבהם n הוא אי-זוגי. אז אני לא הולך לדבר עכשיו על n, אני הולך לכתוב על 2m פחות 1 בריבוע פאי בריבוע. זה מתייחס עברת לתרחישים האי-זוגיים, כי כל השאר הם 0. כפול, במקום 2 אני הולך לשים פה מינוס 4, כבר הבנתי שזה במצבים האי-זוגיים, אז יש לי כאן מינוס 2, כפול 2 זה מינוס 4, כפול קוסינוס של, אני לא אכתוב כאן פאי x, אני לא אכתוב n פאי x, אני אכתוב פאי x כפול ו-n פחות 1. זה וזה אותו דבר. יצא, בוא נחשוב על זה לבד? כן. n פחות 1 זה להזיז באחד, זה מתייחס לכל הזוגים ולזוגים. יש שתי n פחות 1, תבחרי מה n. אם הם שווה 1, קיבלתי פה 2 פחות 1 זה האיבר שבו, כאילו אם m הוא שווה, מה זה ככה, m? m פחות 1. אם כל דבר שאתה מכפיל ב-2 זוגי, אז פחות 1 זה אפשר לגבי. זה נכון. אז אם m שווה ל-1, 2 פחות 1 שווה ל-1. אם m שווה ל-2, 2 פחות 1, 2 זה 4, 4 פחות 1 זה 3. אם m שווה ל-3, יש לי כאן 6 פחות 1 זה 5. נכנס ארבעת התרחישים האי-זוגיים. אם אתה רוצה להוציא פשוט קוסינוס פאי איקס מחוץ לסכום. כאילו, ואז אתה בעצם מקבל שזה. זה של סכום התחרות גם יותר כאילו. אתה רוצה לפצל את זה לפי זהות טריגונומטרית. יש פה עוד מישהו שחפץ לעשות את זה? ואתה לא רושם את האי-זוגיות, כי הוא פשוט נכון, האיברים הזוגיים לא תומים. רק האי-זוגיים תומים ולכן אותם רשמתי. אז ככה פיתחתי את טור פוריה, לקחתי את פונקציה ההפוכה של איקס ופיתחתי אותה. אמרת שזה גלובלי, נכון? זה לא כאילו מקומי הכיוון. אז איך זה נראה כאילו זה לכל האות לכל האות? כן, זה נראה ככה. ממש יושב על הפונקציה. ממש יושב, תיקח את סוף איברים ויושב ממש על הפונקציה, כן. ואם אני לוקח את סוף איברים? כשאתה לא לוקח את איברים, אז זה יהיה קרוב לזה. אוקיי. עכשיו בואו נראה כל מיני תעלולים שיש על בסיס זה. רגע, אין לי מושג איך להיות מבחנים של אדם, גם לכם אין, גם לא אין, איזה באסה. אני כן רוצה לומר לכם איך היו המבחנים של ליאור שהיה מורה של הקורס הזה ב-30 שנה האחרונה. ומה שהיה שם שסעיף א' של המבחן היה פתח בטור פוריה עט. בעצם כרגע אתם כבר כשירים לפתור את סעיף א' של ליאור. מה יהיה בסעיף ב'? סעיף ב' הולך להיות דברים שמתבססים על זה. למשל, אני עכשיו לא אומר לכם את השאלה, אני אומר לכם איך הוא מתכנן את השאלה. זה היה, קראתי לזה F3, נכון? אז בואו נכתוב כאן F3 ו-F3. מה קורה בנקודה שבה X שווה 0? מהו F3 של X שווה 0? F3 של X זה פשוט ערך מוחלט של X, נכון? ערך מוחלט של 0 זה 0, נכון? אם אני מציב פה 0, מה אני מקבל?
אם נציב x שווה 0 בשני צידי המשוואה, מה נקבל? 0, נכון? 0 שווה לחצי, ועוד סכום על מינוס 4 חלקי 2m פחות 1 בריבוע פאי בריבוע כפול קוסינוס 0, נכון? היי, רגע, מה זה אומר? בוא נעביר אותו אגף. אני יכול עכשיו לשאול אתכם למה שווה סכום על 1 חלקי 2m פחות 1 בריבוע. אז זה כבר די קל, נכון? זה שווה לחצי, אבל הכפלתי כאן בפאי בריבוע וחילקתי ב-4, נכון? כאילו, העברתי אותו אגף לפה ואז בודדתי את הדבר הזה. באים ביחידים שתלויים ב-m, שווה לפאי בריבוע חלקי 8. אז זה מטומטם ממש, נכון? סתם להציב x שווה 0. ואז אני יכול לשאול אתכם, מה הסכום על הדבר הזה? אוי לא, איך אני מגיע לזה? פשוט להציב x שווה 0. לא עבד לכם, אולי תציבו x שווה 1, אולי תציבו משהו אחר, בדרך כלל זה x שווה 0, ואיך אני מגיע לסכימה של טורים. אוקיי? אז השאלה הנוכחי של התרגול, אני קורא לו תעלולים. פיתחתם את הטור, מה אני יכול לשאול אתכם עכשיו עוד? או איזה, כאילו, את הבסיס למדנו. איך נותנתכם טור? את ה-0, an, bn, מצבים בזה. פותחים אינטגרלים בדרך, אינטגרציה בחלקים, ויש עוד תעלול קטן של... לא יודעת על קטן, יש פה אינסוף תעלולים. סינוס n פאי זה 0, קוסינוס n פאי זה מינוס 1 בחזקת n. יש לכם דבר כזה, תפסלו אותו לתרחישים כדי להגיע לסכימה הרלוונטית. יש פה מלא נקודות עדינות. אבל את הפיתוח הטור אתם עכשיו בתקווה יודעים לעשות. עכשיו אני יכול לשאול אתכם עוד דברים, רגע. יפה. רגע, אני חושב שהאחור לא זה פונקציה ש-X שווה 0? מה? יצא לנו ש-X שווה 0? הפונקציה מאוד חדשה. מאוד נעים, יצאתי פה 0. סכימת האפס? אפס, והצלתי פה איקס, הצלתי אפס באיקס הזה. יש לי איקס, איפה יש לי פה איקסים? יש פה ויש פה. במקום אפס של איקס, הצלתי אפס של אפס שהוא אפס, ובמקום הקוסינוס הצלתי אפס. אנחנו צריכים לקבל אפס של אפס? לא, קיבלת משהו אחר, קיבלת שסכום הלכה שתי m פחות אחד בריבוע שווה לדרי כזה. זה לא מה שאני רוצה ללמד אתכם, דבר מרושע שנקרא הרחבה זוגית והרחבה אי זוגית. סתם עוד נקודה טכנית שאנחנו אוהבים להשתמש בה כדי להפיל אתכם. כאלה אנחנו. הנקודה הבאה היא בעצם לא מתמטיקה ולא פיזיקה ולא כלום, זה סתם הבנת הנקרא. זה מעצבן שעל זה, שאנחנו גם רוצים שתבינו את זה. אני כותב לכם עכשיו, פתחו את F 4 של X שווה ל-X בתחום 0 עד 1 באמצעות סינוסים. כלומר, יש לי פונקציה, אני יודע את הפונקציה, היא נראית ככה. אני רוצה שתפתחו אותה לטור פוריר. מה זה לפתח? למצוא את המקדמים, A0, AN ו-BN, ואני רוצה שיהיו סינוסים ושלא יהיו קוסינוסים. איך אפשר לעשות דבר כזה? כנראה שאני רוצה שתפתחו לא את הפונקציה הזאת, אלא את הפונקציה הזאת. אותה כבר פיתחנו, נכון? הבנת המקרא,
זה אומר לפתח פשוט את f של x שווה ל-x בתחום מינוס 1 עד 1. הדבר נקרא הרחבה אי זוגית של הפונקציה f. בעצם אני לוקח את הפונקציה f ואני מרחיב אותה כך שהיא תהיה אי זוגית. ברגע שהיא אי זוגית, באיזה טור נפתח אותה, סינוס או קוסינוס? ברור שזה יהיה באמצעות טור של סינוסים. אבל אז זה לא מה שהם ביקשו. מה? כאילו אבל אני לא כאילו מפתח אותו. זה לא יהיה רק הדבר הזה במחזוריות כזאת, זה יהיה הדבר הזה במחזוריות כזאת, בסדר? זה בסדר? לזה אני מתכוון. שום הבנת הנקרא. אותה בו פיתחנו. למה זה מה שאתה מתכוון? אבל כאילו ככה, כובע. F של X השחור הוא מ-0 עד 1. אני רוצה שתמציא איזשהו טור של סינוסים, אני לא אומר לך, שיתאר את הדבר הזה. לא אכפת לי מה קורה מחוץ לתחום, אני רוצה שתקחי אינסוף סינוסים בלי אף קוסינוס ושזה יתאר אותו. איך את יכולה לעשות דבר כזה? את חייבת להרחיב אותו כך שהוא יהיה זוגי. ברגע שהוא יהיה זוגי את יכולה למצוא פונקציה כזאת. איזה פונקציה? הפונקציה שפיתחנו לפני 20 דקות. כאילו להתעלם מהמחזוריות? כן. את יכולה להגיד גם אותו דבר כאילו עכשיו את רוצה לפתח את זה עם קוסינוסים? היי, בוא נפתח אותה עכשיו עם קוסינוסים. בוא נעשה את אותו דבר. למה זה חייב להיות אי זוגי? כי אם אני רוצה שתפתחי משהו אך ורק עם סינוסים, הוא חייב להיות אי זוגי. כדי שהקוסינוס יתפתח. פתחו את F5 של X שווה ל-X בתחום 0 עד 1 באמצעות טור קוסינוסים, הבנת הנקרא, פתחו את F5 של X שווה ערך מוחלט של X בתחום מינוס 1 עד 1. הדבר הזה הוא הרחבה זוגית של הפונקציה. וכבר פתרנו אותו לפני רבע שעה. מוכנים לתעלון נוסף? התעלון נוסף הזה הולך להיות הכי מעצבן. כל כך מעצבן שכשהוא עושה מבחן לפני איזה שנתיים אמרתי לו לעשות לו, רגע, איך אתה רוצה שיפתרו את זה? אז הוא אמר לי, מה הבעיה, אתה עושה ככה וככה וככה? אמרתי, כן, בטח. נכון, כן, ברור. לא, פשוט לא הבנתי איך אתה חושב ש... עכשיו שאני יודע שזה בסילבוס, אז אני יכול גם לומר את זה. זה לא בסילבוס, פשוט טריוויאלי, קל לראות את זה. אני אתן לכם חופשלה מלחיצה, אוקיי? לא באמת מלחיצה. פתחו לטור את f של x שווה ל 0 עבור x בין מינוס 1 לבין 0 ושתי x עבור x בין 0 ל-1. איך אימדנו להתחיל לקצור דבר כזה עכשיו? קודם כל אני מצייר את זה כדי להבין את מה קורה. אני אמין שהחוצה נראית ככה ואחרית אני מתחיל לפתור אותם אחד אחד, נכון? A0, AN ו-BN, יש לי את כל האינטגרלים, אני צריך לפצל את התחום משניים, נכון? באזור הזה תמיד האינטגרל ייתן לי 0, נכון?
כי ה-F הוא 0, באזור הזה יהיה לי אינטגרל אחר, נכון? מה הסך במתחילה הזאת? A0 שווה ל-1 חלקי 1, גם אם זה 1 עד F של X, שווה ל-1, אינטגרל מ-0 עד 1 עד שתי X ל-X. אם אומר, אתה פרוש שאתה בלספור את השתי קצות שאתה פרוש. כן, אני יודע, זה הפנסה, אתה עושה. מסכים שזה 0? איך אני עושה את AN? AN שווה ל... רגע, 1 חלקי 1, אינטגרל מינוס 1 על 1 עד F של X, קוסינוס של N פאי X ב-X, ובאזור הזה צריך לחלק את זה לתחום, מינוס 1 עד 0 ו-0 עד 1. באזור הזה אין לי כלום. יש לי רק את האזור הימני, שווה ל-1, אינטגרל מ-0 עד 1 על 2x, קוסינוס של n פאי x dx, ובדומה את bn. ככה אני מתחיל לעשות עכשיו, ראש בקיר. אבל אומר יונתן, יש לך דרך קלה יותר. ויונתן צודק. אני יכול לפצל כל פונקציה, והרכיבים הזוגיים שלה והאי זוגיים שלה. וזה מה שאני הולך לעשות עכשיו. כי f של x, מה שאני באמת עשיתי כאן, הוא שווה לאינטגרל מינוס 1 עד 0 על 0 dx, ועוד אינטגרל מ-0 עד 1 על 2x dx. חילקתי את זה לאזור הזה, ולאזור הזה. אם היה משהו אחר זה לא היה, אז כן, פה זה היה 0 פשוט, אז לא נתן כלום, ונשארתי רק איתו. אוקיי, עכשיו אני אתן לכם איזושהי נוסחה. F even שווה הרכיב, המרכיב יותר, whatever, הזוגי של פונקציה שווה ל-F של X ועוד F של מינוס X חלקי 2. F עוד זה המרכיב האי זוגי של הפונקציה, וזה שווה נקרא שמנכון ל-F של X פחות F של מינוס X חלקי 2. יש לכם את הפונקציה E ב-X, אני יכול לכתוב אותה כחיבור של פונקציה זוגית ועוד פונקציה אי זוגית. קיימות פונקציות כאלו, אתם יודעים איך למצוא אותן? כן, ככה. תיקחו את f של x, תיקחו את f של x כשהחלפתם כל x במינוס x, תחברו ביניהם ותחלקו בשתיים. יש לי כאן איזושהי פונקציה מוזרה ממש. מה יהיה f של x ועוד f של מינוס x חלקי 2? כאילו, אין לי מושג, נכון? אני יודע ש-f של, כש-x חיובי אז זה 2x, כש-x שלילי אז זה 0. נכון? אז איך אני מתייחס אליו? אצלנו, נמחק את זה פה, אצלנו מה שאני אגלה זה שהמרכיב הזוגי של הפונקציה הוא ערך מוחלט של x. המרכיב האי-זוגי של הפונקציה הולך להיות x. תסתכלו, זה ועוד זה, בואו נעשה את זה ככה. זה ועוד זה. שווה לזה? זה לא מחוכם, אני כאילו, אולי מלמדים אותי בחיים לא הייתי חושב את זה לבד. אבל אחרי שאני מראה לכם, אתם רואים שזה ועוד זה, באזור השמאלי שווה ל-0? זה ערך מוחלט של x. זה x. אתם רואים שבאזור השמאלי זה ועוד זה שווה ל-0, באזור הימני זה ועוד זה שווה של x. איך אני רואה את זה פה? תיקחו אותו ועוד אותו חלקי 2. רגע. הוא תמיד חיובי, נכון? פה טוב, עוד אותו חלקי 2 תקבלו
X אבל הוא תמיד חיובי. עצבן זה. בואו נכתוב ככה, מהו, זה היה F של X, נכון? מה יהיה F של מינוס X? זה נורא מבלבל בפונקציה הספציפית הזו, שהיא לא פשוט אקספוננט, זה נורא מעצבן לעשות את זה, אבל אני אכתוב את זה פה. F של מינוס X יהיה שווה ל- 0 עבור מינוס X בין מינוס 1 ל-0, ומינוס 2X עבור 0 מינוס X 1. הגזמתי בבלגן בלוח. תקלו רגע על הדבר הזה ועל הדבר הזה. אתם רואים שהסגול זה בדיוק כמו הכחול, פשוט כל מקום שהיה X שמתי מינוס X. אוקיי, אז אבל איך אני מתייחס לבקחה? מה זה אומר? אני יודע לקרוא את הסגול הזה, נכון? זה מה מינוס X בין 0 למינוס 1? מה כתוב פה? בואו נסדר אותו, f של מינוס x שווה ל... אם מינוס x בין 0 ל-1, מה זה אומר? אני יכול להכפיל את הכל במינוס 1? משנה לי גם את הסימנים? זה אומר ש... 0 בין x לבין 1 שווה ל-0, נכון? מסכים בשורה הראשונה שאם אני מכפיל את זה במינוס 1 זה גם הופך את הכיוונים, נכון? באי שוויון, הפכת במינוס 1 זה הפך את הכיוונים? יפה. ואם פה אני מכפיל במינוס 1, זה הופך את הסימנים, אז קיבלתי מינוס 1, 0, סליחה, 0, x, טוב, מה אני רוצה לעשות עכשיו? מינוס 1, x, 0, ומינוס 2x. בואו עכשיו רק נשנה את הסדר שלהם כדי שזה יתאים לי. f של מינוס x שווה ל... אם x בין מינוס 1 לבין 2x, ואם x בין 0 ל-1 אז זה 0. הפונקציה סגולה לאותה פונקציה סגולה. אם הייתם עושים את זה בעצמכם, הייתם עושים את זה, זה לוקח לכם 20 דקות ובצדק. אם הייתם עושים את זה בעצמי, מה המושלם? זה גם לוקח לי 20 דקות. אז אולי לכם ייקח יותר. קיצור, זה מבלבל נורא. לצייר את זה, להבין את זה. מה שבאמת הייתי עושה, הייתי לוקח את הפונקציה הזו ופשוט הופך אותה. אני קיבלתי את זה. אני מבין עכשיו שאם אני לוקח את fx ואת f של מינוס x, מחבר ביניהם ומחלק בשתיים, אני מקבל... רגע, רגע. ראיתי פה משהו? אם אני מחבר ביניהם ומחלק בשתיים, אז אני מקבל את... x פשוט, לא? כן, לא, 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 בסדר, בסדר גמור. כן, חלקתי, הכל בסדר. קחו את f של x ועוד f של מינוס x, הדבר הזה זה מינוס 2x, נכון? f של x ועוד f של מינוס x חלקי 2 שווה ל... אם x בין 0 לבין מינוס 1 ל-0, אז אני צריך לקחת אותו ואותו. איבדתי אתכם לגמרי, נכון? כן? כן, כן. וככן איבדתי לגמרי. זה היה של מינוס X, זה היה יחסית בסדר? יחסית, נסבל. אז בואו נכתוב פה את F של X. F של X אני מעתיק מלמעלה, הוא היה כחול, בוא נשאר כחולים. מנואל, זה לא מה שהיה מכולל לנו בסדר, אבל כזה אני. F של X היה פה 0, כאשר X היה בין מינוס 1 לבין 0, הוא היה 2X כאשר X בין 0 ל-1. זה היה F של X וזה היה F של מינוס X. מה הייתן החיבור של... בוא נצייר אותם, אוקיי? כאן זה נמצא 0 ו-2x וזה מינוס 2x כאן ו-0 כאן, נכון? נכון את הפונקציה הזאת?
מה קורה כשאני מחבר ביניהם? אני רוצה לחבר בנפרד, באגף שמאל ובנפרד, בנפרד בצד שמאל ובצד ימין. אז f של x ועוד f של מינוס x שווה ל אם x בין מינוס 1 לבין 0, אם אני מחבר ביניהם, אז באזור העליון יש לי מינוס 2x ובאזור התחתון יש לי 2x. אז אני רוצה לחלק ב-2, אז אני רוצה לחלק פה ב-2, נעלים את ה-2 הזה. היי, הדבר הזה הוא בדיוק ערך מוחלט של x. מה יהיה? f של x פחות f של מינוס x חלקי 2. אם x בין מינוס 1 ל-0, אני עכשיו לוקח את זה פחות זה. אז זה 0 פחות מינוס x, סך הכל 2x חלקי 2 נותן לי x, אני לוקח אותו פחות אותו חלקי 2, זה נותן לי 2x חלקי 2 שזה x, סך הכל קיבלתי x. אז זה בעצם, כמו שאמר יונתן לפני חצי שעה, זה מה שכבר פתרנו. אז אני יכול לחבר בין הטורים הקיימים. אז אני יכול לתת לכם פונקציה שהיא חיבור של פונקציה זוגית ואי זוגית ולבקש לפתח אותה, והבנתי מה שהסינוסים יתארו את החלק הזה, והקוסינוסים יתארו את החלק הזה. מה זה גם אומר? אני יכול לתת לכם פונקציה מגילה, תפתחו אותה, תגיעו שהפונקציה שווה לאיזשהו 0 חלקי 2, ועוד סכום על, אני שם כאן משהו, אוקיי? קוסינוס של n פאי x חלקי n פאי בריבוע, ועוד סכום על סינוס של n פאי חלקי n פאי ברביעית. סתם זרקתי משהו, אוקיי? ועכשיו לקחתי גם, תגידו לי מה הסכום רק על זה. זה כאילו, לאן כל זה הוביל? כבר פיתחתם פונקציה שהייתה לא זוגית ולא אי זוגית, אלא שילוב שלהם. קיבלתם משהו מכוער. ואז אני מבקש מכם שתגידו לי מה הסכום על הדבר הזה בלבד. אז כנראה שאני צריך עכשיו להיפטר ממנו. איך אני יכול להיפטר מהחלק הזוגי של פונקציה? אני צריך לדבר על החלק האי זוגי שלה. יש לכם דרך לסנן מתוך F רק את החלק האי זוגי שלה? כן. ככה. אני מפלטר החוצה את החלק ה... סליחה, ככה. אני מפלטר החוצה את החלק הזוגי, ואז כל האזור, כל הדבר הזה, זה יש משהו בירוק היום, נראה אם הוא עובד. ואז הוא נעלם. התייחסתי רק אליו. גם ה-0 רגע 2 הוא נחשב חלק זוגי? כן, האמת שכן. ואז קיבלתי רק אותו. למה ה-0 חלקי 2 עובד? שהוא מרכיב זוגי. הוא קבוע. אז מה ראינו היום? הגעת שיש לך חלק זוגי ואי זוגי? אני אומר, כל פונקציה יכולה לפצל לחלק זוגי ולחלק אי זוגי. לכן, אחרי שפיתחת כבר פונקציה שאין לה זוגיות מוגדרת, זה בעצם שילוב של פונקציה זוגית ופונקציה אי זוגית, תמיד, כל פונקציה. הפונקציה E ב-X היא שילוב של סינוס היפרבולי וקוסינוס היפרבולי. ואז אם אני מבקש לי כך, רק את החלק הזוגי, אז יכולה להתעלם מהחלק האי זוגי, אבל צריך לסנן ביניהם לפי האלגוריתם המעצבן הזה. אז פה שאתה צריך לפתח טור פוריה, אז אתה עושה טור פוריה ל-X ולערך מוחלט שלי, ואז מחבר פשוט. עכשיו בדרך כלל, הדבר הזה שעשינו עכשיו, הוא היה נורא מבלבל, נכון? אני פחדתי שאני לא אצליח. וזה אחרי ש... כאילו אני מתרגם, זה לא פעם ראשונה שאני מתרגם את הקורס הזה, ועדיין פחדתי שאני לא אצליח. היה יותר קל במקרה הזה, יונתן אמר מה הבעיה, מיד תחבר את הקודמים. אוקיי, רובנו לא יונתן, נכון? חוץ מאחד מאיתנו. אז אני כבר הייתי מפתח את 0.2x וסיימנו, נכון? יותר קל לעשות את האינטגרלים האלו. אבל אם פיתחתי כבר פונקציה וקיבלתי את זה, ואז רואים לי לחשב את הסכום על זה, אני מבין שזה מה לעצב x, אבל איך אני נפטר ממנו?
הוא אמר לי חייב איכשהו לחלץ מתוך F את החלק הייצוגי, והדרך לעשות את זה היא ככה. אז מה ראינו היום? עשינו היכרות עם... עשינו היכרות, יש לנו זמן, בסדר, מה אני אומר? אני התחלנו בשש דקות איחור ולא רשתתי, אז אני יכול לקחת את החמש דקות הפסקה, אתם נורא רוצים את זה, נכון? מה? משלבים? טוב, כן. אז חבר'ה, אתם יכולים להשיב את יעל. באמת. באמת יכולים להשיב את יעל? באמת יכולים להשיב את יעל? כן, תלך להמשיך אחלה. אז ראינו עכשיו מה זה טור פוריה, ראינו איך מפתחים את טור פוריה הממשי, עוד לא ראינו את הטור המורכב, לא ראינו מה היא CN, מה שכן ראינו זה איך אני מפתח את AN ו-BN, ראינו מלא טריקים מלוכלכים, טריקים של סינוס N פאי וקוסינוס N פאי, טריקים של לזהות את האיברים הזוגיים ואת לסמן מתוך הפונקציה את המרכיב הזוגי ואת המרכיב האי-זוגי. ראינו שאני יכול להציב X ספציפי. יש זהות אחרונה שאני רוצה ללמד אתכם, והיא נקראת זהות פרסבל. נדע כבר ללמד אתכם עליה? בטוח, וואט? מה? לא, הוא אמר את המילה הזאת. איזה בעצה. אוקיי. אז... זהות פרסבל היא פשוט נוסחה של עוד דבר שאני יכול לשאול אתכם עליו. אני הולך להתחיל בנקודת מוצא שהיא f של x שווה ל-x בתחום מינוס 1 עד 1, אמרנו שהיא שווה לסכום על whatever מינוס 1 בחזקת מינוס מינוס 2 מינוס 1 בחזקת n חלקי n פאי כפול סינוס של n פאי x מ-n שווה 1 עד n סוף. זה היה פונקציה x, לכן פיתחנו אותה בטור של סינוס. אוקיי, יפה. עכשיו אני מספר לכם מה אומרת זהות פרסבל. זהות פרסבל אומרת, זה פשוט נוסחה. אני אגיד לכם גם איך המידה מתי להשתמש בה. 1 חלקי n אינטגרל ממינוס l עד n על f של x בריבוע dx שווה ל... a0 בריבוע חלקי 2 ועוד סכום על an בריבוע ועוד bn בריבוע מ-n שווה 1 עד אין סוף. נוסחה. מי שרוצה אני אתן פה כותרת זהות פרסבל. פיתחתם את זה. עכשיו אני שואל אתכם, תגידו לי בבקשה למה שווה סכום על n בריבוע פאי בריבוע. אתם כבר יודעים שאם אני מציב פה x ספציפי אני יכול לקבל אולי איזשהו מידע, נכון? אם אני אציב פה x שווה חצי אז אני אקבל פה איזשהו מידע, חצי מהדברים, כאילו אז אני אקבל פה n פאי חלקי 2, חלק מהם ימותו, חלק אחרים לא, אני אקבל פה אולי משהו מעניין. אבל זה תמיד יהיה עם 1 חלקי n פאי. שואלים אותי אם n בריבוע פאי בריבוע. להציב כאן x ספציפי לעולם לא יביא לי n בריבוע במכנה. נכון? רגע. אולי זה קשור לזה. זה הרמז לכך שאני מצפה שתשתמשו בזהות פרסבל. אם אתם רואים סכום משהו, אבל הביאן הזה בריבוע פשוט. הביאן שקיבלתם? אבל אותו דבר, פשוט בריבוע. זה אומר, כדאי להשתמש בזהות פרסבל. איך משתמשים בה? נורא טכני. אצלנו A0 היה 0. AN היה 0, יש לנו רק BN, נכון? בואו נפתור את אגף שמאל, נפתור את אגף ימין, וזהו. מה היה BN אצלנו בעצם? BN שווה ל... מינוס 2, מינוס 1 בחזקת n, חלקי n פאי. זה ה-BN. אז מה זה BN בריבוע? המינוס 1 בחזקת 2, מינוס 1, יש לי כאן 4, חלקי n בריבוע, פאי בריבוע, נכון? זה ה-BN בריבוע, אין עוד. מה האינטגרל נותן לי? מישהו זוכר מה הייתה הפונקציה? כן, הפונקציה הייתה y שווה x. 1 חלקי 1, ה-L שלי היה 1.
אינטגרל למינוס 1 על 1 על x, אבל אני צריך להעלות אותו בריבוע. x בריבוע dx שווה ל 0 ועוד סכום על 0 ועוד 4 חלקי פאי בריבוע, n בריבוע. עוד לא פיתח, לא, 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 אני לא לוקח פה את ה-f של x. אני לוקח פה את ה-f שעשיתי מקודם עבור הטור הזה, אבל בריבוע. מה שהיה שם, אז אני מעלה אותו בריבוע לתוך, בתוך האינטגרל. כן, כן, זה זהות שלא הכרנו. כאילו, זה לא טור פוריה. אחרי שכבר יש לך טור פוריה, את כבר יודע מה הקשר בין f לבין an, a0, an ו-bn, את משתמשת בידע שיש לך כדי למצוא עוד קשר. קשר בין אינטגרל על f בריבוע, זה לא f, וזה לא f בריבוע, זה אינטגרל על f בריבוע. ספציפית, לוקחים אינטגרל על f בריבוע, זה שווה לדבר הזה. למה? ככה. אני צריך לומר פרצלה, מי הוא היה, אני מוצא. איך אני שומעת בזה? סופר טכני. לוקחים את הפונקציה, מעלים בריבוע. מעלים בריבוע ועושים אינטגרל מינוס על הדל, ומחלקים בהל. טוב, זה דבר די טכני, אני יודע לעשות אותו, למה שאני אעשה אותו? כי ככה מה פרסבל. היי, רגע, זה אינטגרל ממש קל. וזה נותן לי פשוט חלקי 3. בכל מקום אינטגרל פונקציה זוגית בגבולות סימטריים. אז אני אומר, זה שווה ל-2, וגם מ-0 עד 1, על x בריבוע עד x, מה שנותן לי, x בשביל חלקי 3, נותן לי 2-6, נכון? לא? x בשביל חלקי 3, נותן לי גולליות 2-6. היי, סיימתי! אם 2/3 שווה ל-4 חלקי פאי בריבוע, n בריבוע, זאת אומרת שהדבר הזה שווה ל-2/12. כלומר, אחרי שפיתחתם טור, אני יכול לבקש מכם סכימה של... אחרי שפיתחתם טור פוריה, אני יכול לשאול אתכם למה מתכנס הטור הזה והזה. בדרך כלל אני מקבל לאחד משני דברים, או שתציבו x ספציפי, כמו שראינו מקודם, ואז קוסינוס של, כל הקוסינוסים פשוט נתנו אחד, ואז בודדתי את הסכום על 1 חלקי mpi, או אם בריבוע מה שהיה, או שאתם רואים מראש שאני מבקש סכימה של האיבר בריבוע. אם ביקשתי סכימה לאיבר בריבוע, כנראה שביקשתי למכם את זהות פרסבל. אני יכול, ביוטיוב שפתוח פה ואני לא אומר את זה, יש לי שימוש נוסף עבור הטור של y שווה לערך מוחלט של x. עבור f של x שווה לערך מוחלט של x, פיתחנו טור של קוסינוסים, היה לנו שם 1 חלקי 2m פחות 1 בריבוע, נכון? זה היה בערך האיבר? כן, זה בערך היה האיבר. אז אני מבקש לכם, תגידו לי מה הסכום בדבר הזה ברביעית. מה זה אומר? זה עוד פרסבל. מה זה אומר? שעושים אינטגרל על ערך מוחלט של x. הייתי עמנואל, תודה רבה על עד שלו. פה אתה רוצה כאילו, מה זה 1 חלקי n בריבוע חלקי פאי בריבוע? נכון, אתה עושה את הסכום הזה, לא? זה לא משהו, זה לא משהו. עכשיו, זה הסכום. הדבר הזה, אני יכול אפילו לשים פה. אז זה צריך להיות שווה לסכום, כי לא שצריך, נכון? פה סכום, פה סכום. פה. כן, סליחה. אחלה. כן. סליחה על זה, הייתי... אשלח לכם איזה מיילים לקבוצה וכן דיברתי איזה מיילים או אני יודע שאלה לעשות את זה יהיה קבוצה אחרת על מה? זו השאלה שאתה לך משגעת איתה, נכון? כן, כולם יצאו לי בתור להיות כמו שאני אצפק אה, לא, זה לא אין שלנו יוצאו אותו זה לא קבל, חיימה כן, יש לנו שלושה זה לא עובד, והזמן מגיע, ואין לי מושג גם איזה לא עובד, ומה אני אעשה, שיהיה ענה לי. אז כאילו, אני מנסה להיות אדם הגון, אז אם אני, לו הייתי אדם הגון באמת, הייתי שאלה אחת כמו זה נעים מראש. המעט שאני יכולה לשאלה, אחרי שכבר. אנחנו נשאר, זה לא עובד. כל מה שאתה עושה לך טיימאוט. כל מה שאתה עושה לך טיימאוט, אז תכתבו לי ואני אתוקר את זה לכולם.
יותר שאלה על הדף כזה, אבל איך מראים? אני לא מבין את השאלה, מה לא איך מראים? כל טור פוריה בנוי על זה, שזה מרחב פונקציות שלם, סט אורתוגונלי, שזה מפורס לך. על זה בנויה לך. אבל תהיה קצת לסינוס? הנוסחאות של ה-AVB הן מגיעות מזה. ולחברות ולחברים שלך הייתה את אותה שאלה? אין זה אחד? היא לא הייתה אותה שאלה, אבל כל מיני... כן, עדיין לא עובד. לא נכון. זה נכון, מה לא התחייב את חושב? הרגע לכם. אני אצטרך לכם. אז להגיש כאילו? כן. הנה הפעם.